יסוד ההבנה, ריקוד זוגות, מתחילים הבן ברגל שמאל, הבת ברגל ימין, על קו המעגל, חילוף סיכול. אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה. צ'ה צ'ה, קולחים את הבת הבן עם הגב למרכז, אחת ולשחרר. ואז שוב חוזר הכל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. קולחים את הבת, הולכים עם הגב לאחור ומשחררים. חלק הבא. יש לנו אחת נקודה, אחת נקודה, חמש, שש, שבע, שמונה, שוב אני כורך אותה, מסובב ועוד סיבוב נוסף, ואותו דבר, אחת נקודה, אחת נקודה, חמש, שש, שבע ושמונה, אני כורך אותה, משחרר ומשחרר. זה החלק הראשון, זאת אומרת, בונים משתי חלקים, חלק הבא, אני עובר לפניה, אחר כך אני עובר מאחוריה. ואחת, שתיים, צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה, הכנה, הכנה ועוד הכנה, וסיבוב צריך להקפיד, שהבן יהיה מגב למרכז, והבת יהיה ממש מולו, שזה לא יהיה על הצד. ואז מכאן, מה שאנחנו עושים, מתיחה לאחור, לאחור, ושתי הידיים לכאן, מתיחה, מבט, מתיחה, והבת עוברת מסביבי, שתיים, שלוש, ושבע, שמונה, אני מסובב אותה. בואו נעשה את זה עם הספירות. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. מתיחה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. סיבוב, והכל מתחיל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. רק בסוף, אחרי שעשינו את הסיומת, יש לנו את זה. בואו נעשה רק את הקטע האחרון. אחת, שתיים, והופ, מתיחה, מבט, וכאן. חמש, שש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, ושוב, פה מסיימים את הריקוד. הסתיו כבר כאן, ואם תרצי לעוף עד לסוף העולם, נמריא אל על ללא כנפיים עד לראש הסולם. רק שתחייכי, רק שתצחקי, אני מוכן לעשות כל דבר. רק שתחייכי, זה לדמיוני, רק שתחייכי, רק שתצחקי, אני מוכן לעשות כל דבר. רק שתחייכי, זה לדמיוני, מוכן לשכוח את עצמי. אם כבר לאור הגענו, בואי נוחז בו חזק, ושלא ייעלם מחיינו במהירות הבזק. הסוד הוא רק שלנו, סוד ההבנה, לוותר, להבין ולסלוח ולחייך באהבה. רק שתר